שבס דף קוף יוד גימל. אומרת המשנה, כוי שרינדלי בפסיקיו. פסיקיו זה חגורה רחבה, כך רשי אמר לי. אדם שרוצה לשאוב מים עם הדלי, יקשור את הדלי עם חגורה. אבל לא בחבל. למה? כי כיוון שחבל זה דבר שהוא יכול לבטל שם בדלי, אז נמצא שכשהוא יקשור את הדלי עם החבל, זה יהיה קשר של קיומו. אבל חגורה, שזה בגד, הוא לא יבטל שם. הוא ודאי אחר כך יבוא ויתיר. רבי יהודו מתיר. גם בחבל. והגמרא תפרש מה הוא מתיר. כלל אומר רבי יהודו, כל קשר שאינו של קיומו אין חיוב אינו לו. בהמשך הגמרא נבהר על פי תוספות מה רבי יהודה מתכוון לומר בכלל שלו. שואלת הגמרא, חבל דמי, איזה חבל תנקמי אוסר לקשור שם ורבי יהודה מתיר? אילי מחבל דלמה, סתם חבל רגיל שהוא יכול לבטל שם, אז רבי יהודה מתיר? למה? הקשר של כיום הוא אלא חבל דגרדי, חבל של האומן. אז אם כן, הוא לא ישיר את זה שם בשביל הדלי. הוא בוודאי יוציא את זה. לכן זה לא קשר של קיומו. לכן רבי יהודה מתיר. אז למה רבונו נוסרים? אז הגמרא מבינה שזה גזירה. רבונו אומרים, אם תתיר לו לקשור קשר חבל של גרדי, הוא יבוא ויקשור גם כן חבל רגיל. ורבי יהודה לא גוזר. אז מה יוצא? למימרי דרבונו סברי גזרינן חבל דגרדיות וחבל דאלמה, ורבי יהודה סבר לא גזרינן. שרבונו גוזרים ורבי יהודה לא גוזר. ורמינו, חבל לי שנפסק, נקרא באמצע החבל. מה יעשה? לא יהיה כושרו, יש שתי קצוות החבל, כיוון שזה קשר של קיומו, אלא עונבו, קשר עניבה, שהוא לא קשר של קיומו. ורבי יהודה אומר, לא, לא יעשה עניבה. אז מה כן? יקרוך על שתי קצוות החבל פונדה או פסיקיה. פונדה ופסיקיה זה שני סוגי חגורות. פונדה זה חגורה חלולה ששמים בכסף, ופסיקיה זה חגורה רחבה. ובלבד שלא יענבן. אז הגמרא עכשיו מבינה מה המחלוקת. שרבונן אומרים, אפשר לעשות קשר עניבה בשבת. ורבי יהודה אומר, נכון שמותר, אבל אם תתיר לו קשר עניבה, הוא יבוא ויעשה קשר גמור. אז צריכים לגזור קשר עניבה, אותו קשר גמור. אז מה יוצא כאן? שרבונו לא סוברים גזירה, ורבי יהודה סובר. סתירה ממה שהסברנו במשנה, שרבונו גוזרים חבל גרדי, אותו חבל רגיל, ורבי יהודה לא גוזר. קשה דרבי יהודה, דרבי יהודה, קשה דרבונו, דרבונו. תרץ את הגמרא, דרבונן, דרבונן לא יקשיה, למה? חבל בחבל מחלף. אם תתיר לו חבל גרדי, הוא יבוא להתיר גם חבל רגיל, כי הוא לא כל כך שם לב להבדלים בין החבלים. אבל הניבו בקשירו, שזה שתי סוגי קשרים שונים, לא עם מחלפו, לכן לא צריכים לגזור. דרב יהודה, דרב יהודה לא יקשיה, אוסום, לא עם משום דה מחלפה הניבו בקשירו. רבי יהודה לא גוזר עניבה אותו קשר רגיל, אלא הוא סובר אני וגופו קשירי. רבי יהודה סובר שקשר עניבה זה קשר גמור, אז הוא חייב עליו מדאורייתא, לכן הוא לא מתיר קשר עניבה. אבל גזירה רבי יהודה לא סובר גזירס. על פי זה מה שיוצא כאן מגמרה, שרבי יהודה סובר שקשר עניבה אסור מצד הדין, אז מסביר התוספות את המשנה שאמר רבי יהודה כל קשר שאינו של כיום. מה הוא בא להגיד? רבי יהודה הבין מחכמים, שחכמים אומרים ככה, קושרים דלי בפסיקיה ולא בחבל, כל מה שאסור זה קשר רגיל, אבל קשר עניבה הוא הבין מהם שמותר. על זה אמר רבי יהודה, לא, כל קשר שאינו של קיומה אין חייבים עליו, אבל קשר עניבה שהוא קשר של קיומו חייבים עליו. טוב, אומר הבא באומר הבכי אומר רבי יוחנן, או אומר הבא באומר הבכי ברש"י אומר רב, מביא אדם חבל מתוך ביתו וקושרו בשני מקומות, בפרה ובאיבוס,
קצה אחד של החבל בפרה וקצה אחד באבוס, כדי שהפרה לא תברח. יוצא שאין חשש שמה הוא ישיר קצה אחד קבוע באבוס, או קצה אחד קבוע בפרה, וזה יהיה קשר של כיום. אי תווי רבא אחי אריכה, שהוא היה, הוא רבא אחי בר פופה, הוא שאל את רבא אבא, חבל שבאבוס קושרו בפרה, חבל שכבר קשור באבוס אפשר לקשור אותו בפרה, ושבפרה קושרו באבוס, כיוון שהוא יכול, הוא ודאי יתיר בחזרה, אבל בלבד שלא יביא חבל מתוך ביתו ויקשור בפרה בצד אחד ובאבוס בצד השני של החבל. עונה גמרא, אוסום חבל דלמה אוכר חבל דגרדי. נכון, באמת בחבל רגיל אסור, כיוון שהוא יבטל אותו שם וישאיר אותו שם, אבל כל מה שרבי תיר, רבי תיר בחבל של גרדי, שאז אני אומר הוא לא יבטל אותו. אז בפשטות מלמעלה נראה שרב מדבר, פוסק הלכה כמו רב יהודה, שמתיר ולא גוזר חבל גרדי, אותו חבל אחר. טוב. אומר רב יהודה, אומר שמואל, כלי קיבאי מותר לטלטלן בשבת. למדנו כמה פעמים על המערכת שהיו אורגים בה בדים. הייתה המערכת אחת של האומנים המשוכללים, שהיו מחליפים את קבוצות חוטי השתי על ידי דוושות ברגליים. אבל הייתה מערכת אחת של הנשים בבית, שהיו אורגות בגד יותר גס, יותר פשוט. אז היו מעמידים שתי עמודים, ומעמידים קורה אחת למעלה, קורה אחת למטה, שתיהם נקראים הכובד העליון והכובד התחתון, ופורסים את חוטי השתי לגובה, מלמעלה ללמטה. אבל כדי להבדיל כל פעם בין קבוצת שתי אחת לקבוצה השנייה, היו שמים שתי קנים לרוחב, שפעם מזיזים את זה לקדימה ואת זה אחורה, ואחר כך מחליפים. שתי הקנים האלה נקראים כלי קיבאי. אומר רבי יהודה, אומר שמואל, הכלי קיבאי האלה, לכאורה, היה אפשר לחשוב שזה כלי שמלאכתו לאיסור, ואסור לטלטל אותו רק לצורך גופו ולצורך מקומו, אבל לא לצורך החפץ. אומר שמואל, מותר לטלטלן בשבת כמו כלי שמלאכתו להתר ולאיסור, שמותר לטלטל אותו אפילו לצורך עצם הכלי. למשל, אם הכלי נמצא בחמה וזה יכול להתקלקל, הוא מעביר אותו לצל. כך שיטת רש"י. שיטת הריטבו כאן שונה. אל תחשוב שזה מוקצה, כזה מחמת חיסרון כיס שהוא מאוד מקפיד על זה. אסור לטלטל את זה אפילו לצורך גופו ולצורך מקומו. קומה שמענו שמואל, לא, מותר לטלטלם. זה נחשב רק כלי שמלאכתו לאיסו, ומותר לטלטל אותו לצורך גופו ומקומו בלבד. טוב, בואי מיני מרב יהודו. אתה דיברת על הכלי קיבאי האלה, שתי עמותות שמעבירים ומזיזים את חוטי השתי מצד לצד. כובד העליון וכובד התחתון שעליהם מונחים כל חוטי השתי, מהו? אין ולא ורפיה ביודי. הרב תחלה חשב להגיד שכן, חשב להגיד שלא, וההלכה הזאת הייתה רפויה בידו, האם זה מוקצה או לא. אז לרב יהודה זה לא היה פשוט, הוא הסתפק. איתמר, אומר רב נחמן, אומר שמואל, רב נחמן אמר בפירוש בשם שמואל, כלי קיבאי מותר לטלטלן בשבת, אפילו כובד העליון וכובד התחתון, אבל לא את העמודים, שתי העמודים שעליהם נסמכים הכובד העליון וכובד התחתון, זה אסור. אז הגמרא מבינה למה זה אסור. אז הגמרא עכשיו הבינה, בגלל שכשהוא יוציא אותם נהיה חור באדמה, אז הוא חופר גומה. אמר לרוב ולרב נחמן, מה ישנו עמודים דלו? אילי מדכואבית גומות, כשהוא מזיז אותם הוא עושה חור בקרקע. מה אכפת לי גולמות? ממילא כואביה.
דבר שנהיה ממילא לא אכפת לי. דתנן, התומן לפת וצנונות תחת הגפן. בא לשמור אותם שם, לא לזרוע אותם שם. עכשיו, לזרוע ירקות תחת הגפן זה איסור כלאי. אבל הוא תמן לפת וצנונות תחת הגפן. אם מקצת עליו מגולים, אינו חושש. לא משום כלאי, ולא משום שביעית, משום איסור זריעה בשביעית, ולא משום מעשר, או לא צריך לעשר אותם עוד פעם, אולי הם גדלו, ואת החלק החדש לא מאוסר עדיין. עד כאן, אין נפקי מיני עם העלין מגולין או לא מגולין. אין איסור. עכשיו ניטלין בשבת. כיוון שהעלים יוצאים מחוצה, הוא יכול לתפוס בעלים ולשלוף את הצנון, לשלוף את הלפת. איי, קצת איזה גומה בקרקע, לא אכפת לי. הוא לא מתכוון לזה. זה דבר שקורה ממילא. אז אם כן, אותו דבר כאן שהוא מזיז את העמודים, לא אכפת לי שיהיה ממילא גומה בקרקע. עונה הגמרא לו, יש הבדל. בסוד, לא אתל השבוי גומות. לא אכפת לו שישאר גומה. אבל כאן יש חשש אחר. אחר בבית, אתל השבוי גומות. כאן שהעמודים נמצאים בתוך הבית, כשהוא יזיז אותם ויהיה גומה, הוא יבוא לסגור את הגומה. ואז יהיה חייב משום מלאכת בונה. בואי מני רבי יחונן מרבי דבר ליווי, כלי קיווי כגון כובד העליון וכובד התחתון, מה עולה טלטלן בשבת? הוא אמר לי, אין מטלטלין. חולק על מה שרב נחמן אמר בשם שמואל. מתם, לפי שאין ניטלים, כיוון שגם ביום חול, הוא לא מטלטל אותם, כיוון שהם כבדים. לכן בשבת הם נחשבים מוקצה, או לפי רשי הם נחשבים מוקצה כלי שמלאכתו לאיסור, לפי הריטבו הם נחשבים מוקצה יותר חמור, מוקצה מחמת חיסור כיס. אומרת המשנה מקפלים מסקלים, אפילו ארבעה וחמישה פעמים. אנחנו כבר נראה שלפעמים לקפל בגד בשבת זה בעיה. למה? כיוון שעל ידי כך הוא מתרקח מהכיבוס, אז אם זה לא מקופל, זה מתכמת. ועל ידי שהוא מקפל אותו, זה נראה כאילו שהוא מתקן את הבגד. אז לכן יש סיבה לאסור קיפול בגד בשבת. אומרת המשנה, לא, מקפלין את הכלים. אפילו ארבעה וחמישה פעמים, והגמרא תפרש באיזה מקרה מדובר. עודי, הוא מציעין את המיטות מליל שבת לשבת. מותר להציע את המיטה בלילה לכבוד הבוקר. אין בזה בעיה. אבל לא משבת למוצאי שבת. למה? כיוון שהוא מכין משבת לחול. כיוון שדיברנו כאן על הכנה משבת לחול, הולך רבי שמואל לומר חידוש. רבי שמואל אומר, מקפלים את הכלים ומציעים את המיטות מיום הכיפורים לשבת. וחלבי שבת קריבים ביום הכיפורים, אבל לא של יום הכיפורים בשבת. רבי שמואל סובר שיום כיפור הקדושה שלו יותר קדושה משבת, ולכן מותר להכין מיום כיפור לשבת. אותו דבר, אם יש לנו חלבים שקורבן שהקריבו אותו בשבת ועוד לא הספיקו להעלות את החלבים עד מוצאי שבת, והגיע יום כיפור במוצאי שבת, מותר להקטיר את החלבים האלה, כיוון שיום כיפור תפל לשבת. הבקי וחולק, הבקי ואומר, לא של שבת קרבים מיום הכיפורים, ולא של יום הכיפורים קרבים בשבת, והגמרא תגיד במה הם חולקים. אומרת הגמרא, אמרי דבי רבי ינאי, מה שאמרנו שמותר לקפל את הכלים, לא שאנו אלא באדם אחד, אבל שני בני אדם זה נראה יותר מדי תיקון, ואסור לקפל בגד ששני בני אדם ביחד מקפלים. ובאדם אחד שיתרנו נם אלו אמורון אלא בחדשים. מה זה חדשים? שעוד לא התקבסו אף פעם. אבל בישנים שכבר התקבסו פעם אחת, עשו. וחדשים נם אלו אמורון שמותר אלא בלבנים. אבל בגד צבוע לא. כתוב במאירי, למה לא? אומר המאירי שבגד צבוע על ידי שמקפלים אותו, הוא מעמיד את הצבע בתוך הבד. לכן עשו. ולא אמורון שמותר לקפל בגד לבן, אלא שאין לו להחליף, שאין לו בגד תחליפי. אז אני אומר, כיוון שכשהוא יניח את זה ככה, זה יתכמת, יתירו לו לקפל. אבל יש לו להחליף? לא. שלבש החדש.
והמשנה ברורה נשאר על המסקנה שמה זה נקרא יש לו להחליף, אם יש לו בגד אחר של שבת להחליף. אבל אם יש לו בגד אחר של חול, זה לא נקרא שיש לו להחליף. תנא, של בית רבן גמליאל לא היו מקפלים כלי לבן שלהם, מפני שהיה להם להחליף. אומר אבונה, אם יש לו להחליף בגד לכבוד שבת, יחליף. ואם אין לו, אין לו שתי בגדים. מה יעשה כשנכנס שבת? אם אין לו להחליף, ישלשל בבגדיו. ישלשל את הבגד שלו ככה יותר מטה, שיראה יותר מכובד. כדרך העשירים שיושבים בבית והם יכולים להרשות לבגד שלהם להשתלשל על הרצפה. מה תקיף לו רב ספרי? איך מותר? והעם איתך זה כעמוד רוחה, זה נראה כמו איזה גאווה. אומרת הגמרא, לא. כיוון דכל יום הוא לא קוביד. כל יום הוא לא הולך ככה. ורק היינו דקוביד לכבוד שבת, אז כולם מבינים שזה כבוד שבת. לא אם איתך זה כרום וסורה, זה לא נראה כמו גסות רוח. טוב, הגמרא עכשיו דורשת את הפסוק בישעיה, שמשם נלמדים, שם המקור לדין הזה שצריכים ללבוש בגד חדש לכבוד שבת. וכיבדתו מעשות דרכיך. מה זה כיבדתו? מה זה כבוד? שלא יהיה מלבושך של שבת כמלבושך של חול. לכבוד שבת צריכים בגד אחר. ויחיון רבי יוחנן, קרי למנה לבגדים שלו, איך הוא היה קורא? מכבדותי. אלה שמכבדים אותי. אז לכן, כבוד יכול להתייחס לבגדים של הבן אדם, הם המכבדים אותו. עכשיו הגמרא ממשיכה לדרוש את המשך הפסוק, וכיבדתו. מה זה מעשות דרכיך? שלא יהיה הילוכך של שבת כהילוכך של חול. בשבת צריכים הליכה אחרת מאשר הליכה של יום חול, והגמרא תבאר את זה בהמשך. ממצוא חפצך, זה מלמד, חפציך אסורים. אדם אסור לטייל בשדה שלו לראות מה המצב, מה העניינים. אבל חפצי שמיים, כגון לפסוק צדקה או לשדך שידוכים, מותרים. ודבר דבר, מה זה דבר? שלא יהיה דיבורך של שבת כי דיבורך של חול. ביום חול מדברים על ענייני מקח וממקה וחשבונות. בשבת אסור לדבר על זה. מה זה הכפילות? דבר דבר. זה בא ללמד, דווקא דיבור עשו. אבל הירו, לערר בחשבונות, זה מותר. רש"י אומר, מה זה לערר? כך וכך יציאות, אני צריך להוציא על שדה זו. למה מותר? אומר המאירי, שלא ניתנה תורה למהלך השורס. אדם לא יכול לשמור את עצמו לא לחשוב. ולכן, כיוון שזה הסיבה, באמת נפסק בטור, שאינו חנה ממצווה לכתחיל אל בן אדם גם לא לערר. אדם צריך לחשוב בראש שלו כאילו כל העניינים שלו מוכנים, כל מלאכתו עשויה. טוב, אומרת המראה, בישלי מקולו לחי, אני מבין את המשמעות. גם בגד לכבוד שבת, גם שלא יתעסק בחפציו, ושלא ידבר דיבורים של חול. אלא שלא יהיה הילוכך של שבת כהילוכך של חול. מה הכוונה? מהי? אומרת המראה, כי עוד אומר אבונה אומר רב, ואמר לו אומר רב, אבא אומר אבונה. היה מהלך בשבת, הוא פגע באמת המים, פגש איזה שביל תעלה של מים. אם יכול להניח את רגלו ראשונה, קודם שתעקר שנייה, זאת אומרת שיכול לעבור את זה בפסיעה רגילה, מותר. ואם לאו, אלא הוא צריך לקפוץ, קפיצה של שתי הרגליים ביחד, אסור. וזה הכוונה, הילוכך של חול אסור לעשות בשבת. אסור לקפוץ קפיצות. מה תקיף לו רוב? היכה לי אבית. מה אתה רוצה שיעשה? להיקף? שעשה הקפה של כל תעלת המים? אז זה הפך. קומה פיש בהילוכה. הוא מרבה בהילוך. הוא גם מצטער? אז מה תגיד לעבר שיבוא בתוך המים? זה גם לא טוב. זינין דמתווסן מנה מיה. שהמים שלו ישורו, ישורו בתוך המים, ואז הוא יבוא לידי איסור סחיטה. למה אסור לעשות סחיטה? או בגלל שזה נחשב מלבן, או בגלל שזה נחשב דש. אלא באומר תנא כיוון דלא יאפשר, שפיר דומה, באמת שיקפוץ. אז מה זה הילוכך בשבת? אלא כדבוי מיני רבי מרבי שמואל ברבי יוסי. מהו לפסוע פסיעה גסה בשבת?
מה זה פסיעה גסה? אומר רשי שהוא עושה פסיעות יותר מהמה. פסיעה בינונית זה גודל של המה. הוא עושה פסיעות גדולות. מה הוא? אמר לו, אתה שואל אותי על שבת, וכי בחול מיותרה? שאני אומר, פסיעה גסה. אדם שהולך פסיעות גסות, נוטל אחד מ-500 ממאור עיניו של אדם. ומתי זה חוזר לו? בקידוש של בי שימשה. בקידוש של בין השמשות, שהוא שותה מן היין, זה מעביר לו את הפגם של חיסרון הזה, של מאור עיניו מפסיעה גסה. אז רק כמו שמביא בשם המעריל, שזה שהוא מסתכל בנרות בזמן הקידוש, זה מחזיר לו את מאור העיניים. למה? הוא אומר, נר זה גימטריה 250, וכל אדם מדיק שתי נרות. שתי נרות עולה 500, זה כנגד האחד מ-500 ממאור עיניו שניטל על ידי פסיעה גסה. בוא אמני רבי מרבי שמואל מרבי יוסי. מהו לאכול אדמה בשבת? אז רש"י אומר, אדמה, רש"י אומר, ארזילה בלז. איזה מין אדמה כזאת שהיא הייתה רפואה. האם נגיד שזה גזירה משום שחיקת סמנים? אמר לא, וכי בחול מיותרה? גם ביום חול עשו. למה? שאני אומר אף בחול עשו מפני שהוא מלכה. הוא מביא לידי חולי. לכן גם יום חול שלו יאכל. אומר הבא מכל האוכל מאפרה של בבל. כאילו אוכל מבשר אבותיו, שיש שם הרבה קברות של אבותיו שנאבדו שם. ולמה בארץ ישראל לא? כי בארץ ישראל היו רגילים לציין את הקברות. ויש אומרים, כאילו אוכל שקצים מורמסים. למה? דכתיב במבול, וימח את כל היקום אשר על פני האדמה. ואמר על זה ריש לקיש, למה נקרא שמה של בבל שנער? שכל מתי בבל ננערו לשם. ואמר רבי יוחנן, למה נקרא שמה מצולה? שכל מתי מבול נצטללו לשם. אז אם כן, משמע שכולם נמחו שם. אז אם כן, מי שאוכל מאפר בבל, כאילו אוכל שקצים ורומסים. אז הגמרא מיד שואלת, שקצים ורומסים? ועובד ההתמחוי, ההתמחי, זה נהיה מחוי לגמרי, זה לא נהיה אפר. אז הגמרא אומר, באמת לא זה הסיבה. אלא אמרי, כמו דמילקה, כיוון שזה לא בריא, זה מסוכן, גוזרו ברבונון לא לאכול את זה כמו שקוצים ורמוסים. שמה? מספר את אמרה סיפור, דאו גברי דאוכל גרגישתו, אכל את האדמה הזאת, ואוכל תחלה. אחרי זה אכל מין צמח שקוראים לו שחליים, וכתחולי, תחלה בליבי ומיס, גדלו לו השחליים, נבטו בתוך האדמה, בתוך גופו, והתחילו לגדול, וככה הוא נפטר. כיוון שהבאנו את הדין הזה של בגדי שבת, אז גמרא דורשת. רחץ וסחת ושם צמלותייך. כך אמרה נעמי לרות קלתה. שתרחות, תסוך, שתלבש את צמלותיה. אמר רב לוזו, מה זה צמלותיה? המיוחדות, מה זה מיוחדות? אילו בגדים של שבת. בגדים של שבת, מפה רואים שצריכים ללבוש בגדים מיוחדים לשבת. הגמרא דורשת על רות, תן לחכם ויחכם עוד, תן לחכם חוכמה והוא ילך עם זה הלאה. אומר רב לא זו מי זה? זו רות המואביה ושמואל הרמתי. רות, דאילו נעמי כאמרה לה, נעמי דיברה איתה על הרחיצה, אז היא אמרה לה, תתלבשי יפה, רחץ וסח ושם שמלותייך עלייך, ואחרי זה תרדי לגורן. אבל היא, רות, החכימה יותר. מה עשתה? קודם כל ירדה לגורן, ורק אחר כך וטס ככל אשר ציווה תחמותה. למה? שלא יחשבו, אם תלך מבוסמת ברחוב, יחשבו שהיא איזה זונה. שמואל, כששמואל היה נער קטן, אז כתוב שהוא שכב לישון, וקרא עליו השם שמואל שמואל, והוא חשב שאלי קורא לו, אז הוא רץ בא לאלי, קראת לי. עד שאלי הבין שהשם קורא לנער, אז כתוב, אלי כאמר לי, שכב, והיה אם יקרא אליך, עוד פעם הקול הזה, ואמרת, דבר השם, כי שומע עבדיך. ואילו בדידי אצל שמואל עצמו מה כתוב? ויבוא השם ויתייצב,
ויקרא כפעם בפעם שמואל שמואל. ויאמר שמואל, דבר. הוא לא אמר דבר השם, כי הוא אמר לעצמו, אולי זה באמת לא השכינה. אז לכן הוא אמר, דבר, כי שומע עבדיך, ולא אמר דבר השם. ותלך ותבוא ותלקט בשדה, אומר אבלוזו, שהלכה ובת, הלכה ובת, עד שמצא בין הקוצרים האלה, בני אדם המהוגנים לילך עמהם, ולא רצה ללכת עם כל אחד. ויאמר בועז לנערו הניצב על הקוצרים, למי הנערה הזאת? מתפלט הגמרא, וכי דרכו של בועז לשאול בנערה? אמר אבלוזו, דבר חוכמה רבה, דבר חוכמה מסביר כאן הבך, הכוונה דבר הלכה. איזה? שני שיבולים נקטע, שלושה שיבולים אינה נקטע. למה? כי אנחנו יודעים, במשנה בפאה, ששני שיבולים יש להם דין של לקט, אבל שלושה שיבולים שנופלים, שייכים לבעל הבית. ומתנית איתן הדבר צניעות רבה. עומדות, שיבולים שהניחו אותם עומדות, אז היא נקטע מעומד. אבל שיבולים נופלות, שיבולים שנפלו על הרצפה, היא לא התכופפה להרים אותה, בגלל צניעות. אלא היא התכופפה על הברכיים בצורה של מיושב, וככה לקטע. וכו תדבקין עם נערותיי, וכי דרכו של בועז לדבר עם אנשים, שהוא דיבר איתה כאן, אומר אבלוזו, כיוון דחזה, ותישה קורפה לחמותה ורות דווקא בה, הוא ראה ברות שהיא זאת שדווקא בעם ישראל, אמר, שרי להדבוק הבא. ויאמר לה בועז לעת האוכל, גושי הלום, ואכלת מן הלחם. למה צריך להגיד את המילה הלום? היה יכול לומר לה, גושי, ואכלת מן הלחם. אמר רב לוזו, שנזרקה ברוח הקודש, רמז רמז לה, עתידה מלכות בית דוד לצאת ממך. דכתיב בי, ודוד המלך הלום, שנאמר, ויבוא המלך דוד וישב לפני השם. ויאמר, מי אנוכי השם אלוקים? ומי ביתי כי הביאיתני עד הלום? אמר שום מוסיף, שבית דוד ראוי לומר בהם הלום, כמו שראינו, שמי שלבש את הקטר של מלכות בית דוד לא היה מתאים לו. לא היה, היו בודקים אם הקטר הולמתו או לא. אז הלום זה העניין של מלכות דוד. וטבלת פיתך בחומץ, למה בחומץ? אמר רב לוזו, מכאן שהחומץ יפה לשרב, מצנן את הגוף. רב שמואל בן נחמני אמר, רמז רמז לעתיד בן לצאת ממך, שמעשיו קשים כחומץ, כמו חומץ, ככל שעובר הזמן הוא יותר מחמיץ, כך אותו בן הזה מנשה, ככל שעבר יותר הזמן יותר יחמיץ. ותשע מצד הקוצרים, אמר רב לוזו, מצד הקוצרים ולא בתוך הקוצרים. למה רמז רמז לה שעתידה מלכות בית דוד שתתחלק? והצבט לה קלי ותאכל, אמר רב לוזו, ותאכל במי דוד, ותסבא זו לחם הזה למי שלמה, ותוסה במי חזקיה, שמה שלושתם היו עשירים גדולים, מה שהיא אומר שמכל העולם היו מביאים להם עושר ומנחה, היא כדי אמרה, ותאכל במי דוד ובמי שלמה, ותסבא במי חזקיה, ותותה זו הולך על ימי רבי, דאמר אמר, ההוריר אל רבי, זה שהיה ממונה על הסוסים והפרידות של רבי, היה יותר עשיר משבור מלכה, מהמלך של פרס. ומתנית את תנא, ותאכל בעולם הזה, ותסבל עם מות המשיח, ותותר לעתיד לבוא. עד כאן דף קוף י' ג'.